בטח, זה הכי קשה. עכשיו במכשיר קטן, הרבה יותר קשה מאשר במכשיר גדול. כמה כאלה הולכים לך ביום? כמה כאלה פיחים גדולים? הולך הרבה, אבל אני לא יודע להגיד בפיחים. יש פיחים גדולים, פיחים קטנים. למה את מתקילה אותו עם שאלות שמקשות? בפיתות, דבר איתנו בפיתות. תן לי קצת המשויה. אני נותן לך ביף מלאכותי. וואי. מה הסדר שאתה מניח עכשיו? זה קצת המשויה, לא? יש לה פיתה קשה, כן חברים, ברגעים האלה אנחנו ממש עומדים לסיים את התוכנית עם השוארמה שתגיע, אני מקווה, לפיו של המנחה הראוי. נודה לכם ורק נזכיר לכם, המרוץ של קוטי יצא לדרך. לייק בפייסבוק שלנו מאוד יעזור לנו. אנחנו מודים לזוהר שהבריא תרומות, אבל יש עמותה שעוד לא נפתחה. תודה סיוון, תודה בינו, תודה לכל משפחת מצלחה. בוקר טוב. מזון מלכות. מזון מלכות. איפה אתם? אני פה. מה זה? איזה צמחונים, מה זה צמחונים? אוכלים עכשיו אתה יודע, בביטל מלך של המלכות, המלכת אנגליה אכלה מזה. וואי, זה רעים הכי לחם. תעשה להם חצי פיתות, נכון שאתה גם... שימי, אתה ראית את זה? ירושלים, שיאנית הגירושים ב-2013. עברה אותי. כפר אותך, אתה אומר אז? וואי, גדול. לא, תל אביב נדחקה במפתיע למקום השני, עם 678 זוגות נשואים שהחליטו לפצל דרכים. לעומת 733 זוגות בירושלים. אבל אני לא חשבתי להתחתן בעיר הקודש, זאת אומרת, נתתי לך תאונה בתל אביב לא, אתה מתכוון להתגרש בעיר הקודש, כי זה מה שאומר. לא, אבל שימי, תקשיב, כל שנה אומרים שחושבים שזה תל אביב, אבל תמיד זה מודיעין אם זה קרוב לירושלים. מה יש שם בעיר הזאת? שימי, אתה תגיד לי, אתה אלוף בכל העניינים האלה. צהריים טובים לכולם, אני שמחה שהצטרפתם אלינו לשעה הקרובה, והיום בתוכנית, האם צביקה פיק כועס על חבריו מהתוכנית גולדסטאר? עומר מלכה יהיה כאן עם כל הפרטים, וגם הזמר שימי תבורי, האחד והיחיד מתארח אצלנו היום, היי שימי. תכף נדבר וגם נראה לך מה הבן שלך אמר עליך ממש על השפה הזאת לפני כשבועיים. ראית את התוכנית? לא יצא לי. אז יש לך למה לחכות. בנוסף נגלה מי השחקנית שהשילה 25 קילוגרמים משקלה ופתחה בפנינו את בית ילדותה, והשופטת מאסטר שף תעמוד היום מול שופטות האופנה שלנו, נראה אם היא תעבור את המבחן בהצלחה. כל זה ועוד בהמשך, כי עכשיו אני רוצה להגיד שוב